המכשירים שצורכים הכי הרבה חשמל בבית זה הדוד, תנורי חימום והמזגן. שימוש נכון בבית החכם ובאוטומציות ובטיימרים יעזור לו לשמור על בית בטמפרטורה המושלמת ובמאמץ ועלות מינימלית. טיימר על הדוד מדליק אותו שעה לפני שאני מתעורר, כך שיש לי מים חמים לבוקר והוא לא צריך להיות דלוק כל הלילה. בנוסף יש לי טיימרים לקראת הערב שאני יכול להגיע הביתה למים חמים, ואחרי יום שלם עם הילדים אני יכול להכניס אותם למקלחת בלי לדאוג ששכחתי להדליק את הדוד. אינפורמציה חשובה שהוספתי זה מכבה את הדוד אחרי שעה של עבודה, ככה שאני לא שוכח אותו דלוק סתם אף פעם, וכל פעם שהוא נדלק מספיק לחמם את המים ואז נכבה אוטומטית. שליטה מרחוק מאפשרת לנו להדליק את המזגן ואת התנורים אנחנו בדרך הביתה, כך שמגיעים לבית חמים בלי שהם יהיו דלוקים כל היום. תנורים בחדר שלנו מתחממים עד שזה חם מדי. במיוחד בחדר ילדים גורם להם להתעורר בלילה מרוב החום. סנסור טמפרטורה ובקרה חכמה עוזרת לייצר לכל תנור שיש לכם בבית תרמוסטט שיוכל לכבות את התנור במהלך הלילה שזה מגיע לטמפרטורה המדויקת ולהדליק אותו חזרה שהוא מתחתיה, כך תוכלו לשלוט לכל הלילה בדיוק בטמפרטורה שתרצו.